של המלחמה 49. והרעיון של המלחמה באגו אומר שהאגו של האדם הוא רע והוא יוצר אצל האדם את הסדר, שזה אולי נכון ואולי לא. אבל עיקר השקר הוא בהמשך הרעיון שאומר שעל האדם לנסות להעלים את האגו שלו, ועל האדם לא לזדות עם האגו שלו, וכי יוצא בזה שאר מיני שקרים ממינים שונים. תסביר. אז קודם כל, יש רעיון כזה שאומר שהאגו בעצם הוא רע. נכון, והוא רע או לא רע? הוא, מה? שהוא רע והוא יוצר את הסבל. הוא יוצר את הסבל. אוקיי, והרעיון הזה נכון או לא? יכול להיות שהוא כן, יכול להיות שהוא לא, צריך לבדוק. לא כתוב פה אם הוא נכון או לא. רק אמר לך, אולי הוא נכון, אולי הוא לא נכון, דיינו לא נבדוק עכשיו אם הוא נכון או לא. לא נבדוק האם האגו יוצר את הרע ואת הסבל או לא. אבל עיקר השקר שכרגע במאמר הספציפי הזה יושבר, זה לחדד את הנושא שמה אומרים החוכמולוגים. אבל עיקר השקר הוא בהמשך הרעיון שאומר שעל האדם לנסות להעליב את האגו, ועל האדם לא לזדות עם האגו שלו, וכך יוצא בזה שאר מיני שקרים. שזה 99.9% מהרעיונות הפופולריים היום, יש לך אגו, תילחם בו, אל תזדהה איתו, כל הסיפורים האלה. שים את האגו בצד. כן, כל הקונספט הכללי, וכמובן שלאף אחד זה לא עובד, וזה לא אמור לעבוד, כי לא אמורים לעשות את זה, אמורים לעשות הפוך, במקרה. ומי יודע שאמורים לעשות הפוך? מי שניסה עד הסוף. אז מי שמנסה עד הסוף, אז הוא מגלה שצריך לעשות הפוך. אוקיי, וזהו שקל גדול, מי ממשיך? יש רעיון שנקרא קבלה, יש שם רעיון הזה שנקרא קבלה, ששם יש להם איזושהי גישה שאומרת לא להעלים את האגו, אלא להשתמש באגו נכון. האם זה גם פועל את השיטה שלהם? להעלים את האגו פירושו עדיין להילחם באגו. הם לא יודעים אותך, הם אומרים, וגם אומרים לתעל אותו נכון, להשתמש בו נכון. לתעל אותו נכון פירושו מציג, אתה תנסה להתאחד איתו, להזדהות איתו. בעיקרון, תראה, תשובה. בעיקרון, זה גם נגד השיטה שלהם, ומצד שני, כל השיטות בעולם בסופו של דבר אומרות את מה שכתוב פה. כי כל תהליך אפשר להגדיר אותו בכמה צורות. כל תהליך, דוגמה, אתה מתרחק מהקיר, אפשר להגיד אתה מתרחק מהקיר, או אפשר להגיד אתה הקיר מתרחק ממך, נגיד, אתה מתקרב לקיר השני, אוקיי? אפשר להגיד, כל דבר אפשר לסתכל עליו בכמה צורות. עכשיו, כל השיטות בעולם שאומרות להילחם באגו, אני מסכים איתם, למה? כי מה כתוב פה? איך לקבל את האגו של אלוהים? אז אתה בסופו של דבר כן נלחם באגו הקטן. לדוגמה, אתה צריך ל... כי גם אני נלחם באגו מסוים, אני לא מחדשן עם האגו שלך, אני מלך תקבל אגו אחר, אז גם אני נלחם באגו. אז אפשר להגיד, כן, כולם מתכוונים ממה שאתה אומר, כשאני אומר את זה עוד יותר טוב, אומרים תלחם באגו, אני אומר, אתה צריך גם ללחם. אבל מצד שני אפשר להגיד שזה הפוך, תמיד, זה רק כדי לחדד את הקונטרסט, כדי שתתבונן מה אני בעצם עושה, במה אני נלחם, באיזה אגו. לכן זה מוגדר כההפך של השיטות. זה מה שאמרתי כאילו שאני... אבל מצד נוסף יכולתי לעשות מאמר הפוך, בוא יתבהר איך להרים את האגו לגמרי, בסדר? ולהסביך את אותו דבר, להסביך שזה יגיד לך איך אתה יכול להרים את האגו לגמרי, וכאילו לזרום איתם. כי בקצה, כשאתה מקבל את האגו של אלוהים, אז גם אפשר להגיד שיש לך אגו הכי גדול, וגם אפשר להגיד שאין לך שום אגו בכלל. תבין, זה יש לו שני צדדים. זה מה שאמרתי כאילו שאני מרגיש מצד אחד להצטמצם, מצד שני מתרחב. נכון, זה גם נכון. כי כל התרחקות היא התקרבות להפך. כל התרחקות היא התקרבות להפך, כל התקרבות למשהו, זה התרחקות מההפך. הלאה. אם אני רוצה לבדוק לפי השיטה שהמלצת לגבי שאלת שאלות. נכון, אז את שואלת, מי אמר שזה נכון? אולי זה לא נכון, אולי זה כן נכון. מי אמר ש... אבל פה עוד לא הסברתי כלום. פה רק אמרתי, בפסקה הזאת, כל מה שאמרתי, זה שהשקר אומר שצריך לנסות להעלים את האגו. וזה שקר. אבל עוד לא כתבתי מה השקר, אז בוא נקרא מה כתוב. ואחר כך אני אשאל, ומי אמר שזה נכון? כאילו, קודם כל נבין את הרעיון. אחר כך נחקור עליו, אולי זה לא נכון, אולי זה כן נכון. והנה, וזה דרך מה שהוא כבר עשה, כי עשינו את זה איתו חלקית, כי הסברנו שזה גם נכון וגם לא נכון. אתה יכול להגיד, תקבל הכי הרבה, ואתה יכול להגיד שלא לך אגו בכלל, זה אומר שיש לך הכי הרבה. ואז זה בעצם מאבד את המשמעות שלו, ההגדרה. האם צריך להילחם באגו או לא, היא כאילו מאבדת את המשמעות. כי אם אתה מבין שהכל טוב, אז אין לך משמעות להילחם או לא להילחם.